היום נלמד לשחק במשחקי אוצר של קק"ל. משחקי אוצר הם משחקים סלולריים שניתן לשחק אותם כמעט בכל מקום. המשחקים מגבשים את הקבוצה, מלמדים נושאים שונים דרך משימות, חוויות ושאלות, ומחברים את החניכים לארץ. באתר החינוך יש מגוון משחקי אוצר לבחירתכם. לקראת הפעילות נכנסים למשחק הרצוי ומדפיסים את דף הברקודים המתאים. בסרטון הזה נדגים כיצד משחקים במשחק אוצר סביבה. כל שאר המשחקים מופעלים באופן דומה. לפני תחילת הפעילות גוזרים את הברקודים ומצמידים אותם לעצמים השונים בהתאם להנחיות. מכינים את השטח לפי הוראות המשחק שבו בחרתם. המשתתפים מורידים את אפליקציית חוויאר דרך חנות האפליקציות. מחלקים את הקבוצה לצוותים של 2-3 משתתפים. כל צוות משחק בטלפון אחד. מגדירים לקבוצה את גבולות המשחק. במסך הראשי מכניסים את מספר המשחק כפי שהוא מופיע באתר החינוך ונרשמים למשחק. במקרה של אוצר סביבה, מספר המשחק הוא 155. זהו, סיימנו את ההכנות ואפשר להתחיל לשחק. החניכים עונים על שאלות, פותרים חידות ומשלימים משימות. שימו לב, את הברקודים סורקים בתוך היישומון, לא בסורק חיצוני. המדריכים יכולים לעקוב אחרי התקדמות המשחק בטבלת המעקב של חוויאר, ובמידת הצורך, לעזור למי שמתקשה. לטבלת המעקב נכנסים דרך לחיצה על התפריט בצד ימין למעלה. בתפריט לוחצים על תפעול מדריך. כדי להיכנס לטבלת המעקב, יש להקיש את הסיסמה 1901, שהיא שנת ייסודה של קק"ל. כשהמשתתפים מגיעים למסך הסיום, מופיע קישור למצגת, שבה הם יכולים לראות את הסרטונים והתמונות שצולמו במהלך המשחק. אם רוצים לסיים משחק שלא הושלם, נכנסים בתפריט לתפעול מדריך, לוחצים סיים ניווט ומקלידים את הקוד 999. בסיום המשחק, מלבד ההכרזה על המנצחים, חשוב לערוך דיון ולסכם. מה למדנו? מה ניקח הלאה? בחלק מהאוצרות יש משימת סיום, כמו בט"ו בשבט לזרוע זרעים, לשיר שיר סיום וכדומה. לעתים יש פעילות המשך, כמו סדר ט"ו בשבט או מסיבת יום העצמאות. חשוב שאתם המדריכים תשחקו לפחות פעם אחת בבית את המשחק לפני הפעילות, כדי שתגיעו מוכנים ומתורגלים. באתר חינוך תמצאו טיפים והנחיות כדי להבטיח שהמשחק יהיה מאתגר ומעלה. יאללה, לכו לשחק. הדרכה נעימה.